אחת הסיבות שהמחזורים ירדו זה הפיקוח על יועצי השקעות וכל נושא האוטומציה של הייעוץ. ומה שקרה שבשנים האחרונות, ואני רואה את זה בעשר השנים האחרונות באופן הדרגתי, פחות פחות יועצים ממליצים להשקיע בניירות ערך ויותר בתעודות סל, והיום גם פחות בתעודות סל ויותר בקרנות נאמנות. זה לא דבר רע, אבל זה דבר רע שזה הופך להיות בצורה כל כך גורפת. וכרגע זה בצורה מאוד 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 גורפת, מה שמשאיר מעט מאוד יועצי השקעות שהם ראש גדול ובעניין ועושים את הפעילות הזאת. והשאלה אם יש לכם איזושהי תוכנית לקחת את היועצי השקעות וא' להרים את הרמה המקצועית בתחום הזה ואת רמת המידע בתחום הזה. כי יש פה חוסר רציני. עולם הייעוץ הוא עולם בפני עצמו, עולם מאוד מפוקח. אנחנו לא נכנסים בכלל לתוך מה שמוגדר advisor. לא לייעץ, אלא לפעול מול היועצים. בכלל לא. בכלל לא. execution. או זה מסלם. זירה. זהו.